רוצה היום לסיים את הפרק על האדם בעל התודעה החדשה. וחשבתי על זה ואני רוצה לדייק את המילה הזאת, אפילו זה לא רק שהוא בעל תודעה חדשה, אלא זה יותר נכון להגיד שהוא בעל תודעה מתחדשת. כי זה לא שאנחנו מקבלים תודעה חדשה, אלא פשוט אנחנו נזכרים במה שאנחנו יודעים. אנחנו פשוט מסירים את הכיסויים שמסתירים את התודעה שיש לנו כבר בתוכנו. אז ככה, הנקודות שאני רוצה לדבר עליהן הן כאלה. אני כרגיל רושמת לי דברים בצד, אני לא מצליחה לזכור את כל הדברים, יש לי פה איזה 30 נקודות, אז אין מצב שאני אזכור את זה. אז רגע, אוקיי. אז ככה, האדם בעל התודעה החדשה יראה את הדברים עם הלב, לא רק עם העיניים. זאת אומרת שהוא יראה מבעד למילים, למסכות ולמסכים. תהיה לו ראייה פנימית מאוד מפותחת. אוקיי? זאת אומרת שהוא יהיה מסוגל להתחבר לדברים ממקום אחר, לא רק דרך מה שהעיניים שלו רואות, הוא יראה מעבר, אוקיי? הוא יהיה רגיש יותר, זה לא רגישות שאנחנו מכירים, זה פשוט חושים פנימיים שמתחדדים. נקודה נוספת, הוא יהיה פחות תגובתי ויותר שקול. הוא ינסה להבין את השני, לראות את התמונה הגדולה של הסיטואציה. למה? או איך זה קורה? בגלל שהאדם בעל התודעה החדשה או המתחדשת, זה אדם שעשה המון עבודה על עצמו כדי להסיר את כל התכנותים הסובלימינליים, התכנותים הלא מודעים שלמעשה מנהלים אותו. ולכן הוא יהיה מעבר לתכנותים האלה, והוא יהיה מסוגל לא להיפגע מאחרים, או לא לקחת דברים ללב, כי הוא כבר לא יהיה בדינמיקה הזאת של פגיעות, של לקחת דברים באופן אישי. הוא יבין שחלק ממה שאנשים אומרים ועושים למעשה זה השתקפות שלהם, של עצמם. אוקיי? זה לא תמיד משהו שקשור אלינו. הרבה פעמים זה תגובות של אנשים, זה איך שהם מתייחסים לדברים, זה איך שהם משליכים על האחרים דברים. והוא יבין את זה, כאילו יהיה לו הבנה הרבה יותר רחבה, כן? זה לא כמו מישהו שאתה עושה לו משהו, אז הוא מגיב באותה צורה וכו'. יש פה משהו שמפריע לי. הנה, ככה. אוקיי? אז זה אומר הוא ידע שכל אדם למעשה הוא שליח. כן? אם מישהו עושה לו משהו, אז הוא יבין שזה בא לעורר אותו למשהו מסוים, ושהשני הוא בסך הכל כלי. כמובן שמגלגלים זכות על ידי זכאי וחוב על ידי חייב, כן? זה לא אומר שהאדם שהוא עושה משהו לא בסדר, אז זה לא אומר שהוא בסדר כי הוא רק שליח, כן? וזה גם לא במקרה שהפגיעה שהיקום מעבירה דרכו, עוברת דרכו, כי זה הופך אותו לחייב. אבל כנראה שהוא כבר היה חייב לפני כן, ובגלל זה עבר דרכו. מקווה שאתם מבינים מה שאני אומרת. דבר נוסף, הוא יחווה את האנשים ברובד האנרגטי לפני שהוא ישים לב לנראותם. זאת אומרת שבדרך כלל כשאנחנו רואים מישהו, אז אנחנו רואים אותו, ואנחנו כאילו קולטים באופן לא מודע, קולטים מלא דברים ממנו, מהנראות החיצונית בעיקר. לפחות זה מה שאנחנו מקבלים באופן מודע, כן? דרך שפת הגוף שלו, דרך המבט שלו, דרך החיור, דרך המימיקה של הפנים. אז פה אנחנו הולכים ומתקדמים לעידן שבו אנחנו קודם כל נקבל רושם
אנרגטי על האנשים. לפני הנראות אנחנו נקלוט את הגוף האנרגטי שלהם. הוא ינהג אחרת על הכביש. אז מה זה אומר? זה אומר שלמשל, אם יש איזה אי תנועה כזה, ויש לו רכב גדול, אז הוא לא ייכנס בשוונג לתוך האי תנועה, כי הרכב שלו גדול, וכולם יצטרכו בלאו הכי לבלום כדי לתת לו לעבור, כדי שהוא לא ימחץ אותם. הוא גם, אם הוא חונה למשל, אז הוא ישים לב שהוא תופס מקום אחד ולא מקום וחצי, כמו שהרבה רכבים לא שמים לב לזה למעשה. בכביש, אז הוא לא יהיה נשוי לצד השמאלי של כאילו לנתיב השמאלי, אלא כשהוא צריך לעקוף, הוא יעקוף ואז הוא יחזור לצד. זאת אומרת, הוא יהיה הרבה יותר מודע לאחרים, הרבה יותר מודע לנוכחות שלהם, לצרכים שלהם, לנוחות שלהם, לא מתוך חובה, לא מתוך הכרח, אלא מתוך רצון, מתוך, זה יהיה טבעי בשבילו, כי הוא יהיה יותר מודע לזה שאנחנו חיים ביחד, שאנחנו יוצרים ביחד את המציאות המשותפת שלנו. עכשיו, אנשים שיש להם מה לתת ולקבל אחד מהשני בכל נושא, בכל רובד, וגם ברובד המקצועי, בוא נגיד, אז הם יתמגנטו אחד לשני. זאת אומרת, אנחנו פחות נצטרך להשקיע בשיווק של דברים כדי להגיע לאנשים שצריכים לקבל מה שיש לנו לתת או לקבל. אנחנו פשוט נתמגנט, זאת אומרת, המגנות של אנשים שיש להם יותר, שיש להם עבודה לעשות ביחד. מה זה ביחד? זה לא אומר שזה חייב להיות כולם ביחד, אבל זה אומר שיש לנו את אותו סוג עבודה, אותו סוג תפקיד בעולם הזה. לקחנו על עצמנו ברובד הנשמתי, לקחנו על עצמנו משימות דומות, ואנחנו צריכים אחד את השני כדי לעשות את התפקיד שלנו בעולם הזה, בגלגול הזה. אז אנשים כאלה יהיה להם קל יותר למצוא אחד את השני. לא נצטרך להשקיע הרבה מאמצים, כי התדר שלנו, כאילו השדה האלקטרומגנטי שסביבנו יהדהד תדר שיקרא למי שמתאים לעבודה שאנחנו צריכים לעשות בתקופה הזאת. אוקיי. האנשים יהיו יותר קשובים בלי צורך ברטלין. מה זאת אומרת? זאת אומרת שלא יהיה מצב כזה שבן אדם מדבר והשני קופץ ומתחיל, כאילו קוטע אותו ולוקח כיוון אחר בשיחה, או לא נותנים למישהו לסיים את המשפט שלו. לא יהיה מצב כזה שאנשים מדברים וצוחקים בזמן שאחרים מנגנים ושרים. יהיה לאדם בעל התודעה החדשה הרבה יותר רוגע פנימי, ולכן הוא יהיה יותר ממורכז, יותר נוכח, יותר קשוב לסביבה, לאחרים, יותר מחובר. תהיה לו גם יכולת האכלה יותר גדולה, זאת אומרת כלי הקיבול שלו יהיה יותר נקי, יותר פתוח לקבלה. זאת אומרת שהוא יוכל להכיל יותר בלי להרגיש מוצף, בלי להרגיש מאוים, בלי להרגיש שהוא לא מסוגל לשאת את הדברים. יהיה לו פחות רעש רקע. אוקיי? אז הוא יהיה יותר מסוגל להפנים דברים, לקבל דברים, להתמודד, להגיב לדברים וכו'. מה עוד? הוא לא יהיה ענב בצורה מזויפת. מה זה אומר? זה אומר שהוא ככה, הרבה פעמים אנשים כדי לא להיראות שחצנים או כדי להיראות ענבים, אז הם ממעיטים מעצמם.
אוקיי? הם לא יגידו את הדברים בפה מלא לגבי עצמם. וזה זיוף. זה כמו בן אדם למשל שהוא שחצן, שהוא אומר יותר ממה שהוא מספר על עצמו, הוא מגזים בדברים שהוא מספר על עצמו. זה גם זיוף. אז הזיוף הוא קיים גם בצד השני. זאת אומרת שהאדם בעל התודעה החדשה, הוא פשוט יגיד את הדברים כמו שהם. הוא לא ירגיש צורך, זה סוג של לשקר, לא להגיד את הדברים כמו שהם. זה סוג של מניפולציה, זה סוג של הטיה, כן? אז הוא לא יעשה את זה, לא לכיוון של הגזמה ולא לכיוון של הפחתה. הוא יהיה מאוד במרכז שלו, והוא יהיה מאוד אותנטי, ולכן הוא פשוט יגיד את הדברים כמו שהם, והוא גם לא יפחד להגיד את הדברים כמו שהם, כי האנשים שהוא יהיה איתם בקשר שהם גם בעלי תודעה חדשה, תודעה מתחדשת, תודעה גבוהה, אז הם לא ירגישו מאוימים, הם יכירו את הערך של כל אחד ושל עצמם קודם כל, הם יבינו שיש מקום לכל אחד ותפקיד לכל אחד בעולם הזה. אז הרבה מאוד מהאמונות שגורמות לבני אדם להרגיש לא בנוח אחד עם השני, הרבה מהאמונות האלה ייפלו ככל שהאדם ילך ויתחזק מבפנים. מה עוד? אוקיי, אז האדם בעל התודעה המתחדשת מאמין שאנשים הם טובים ומתנהגים כלפיו בכבוד. ולכן זה גם סוג האנשים שהוא ימשוך לתוך המציאות שלו. כי האמונות שלנו מתדרות תדר שמושך אנשים שתואמים את התדר הזה. אז בגלל שהוא יעשה עבודה פנימית עמוקה והוא יבין איך תדרים עובדים ואיך אנרגיה עובדת, אז הוא יאמץ אמונות שמשרתות אותו, אמונות שתומכות בו, אמונות שתומכות בהתפתחות שלו ובנעימות החיים שלו, ולכן הוא יאמץ אמונה שאנשים הם טובים, ולכן זה מה שהוא יזמן לתוך המציאות שלו. האדם בעל התודעה המתחדשת הוא גם אדם חירותי. הוא לא מרצה, הוא לא מנסה להתאים לתבניות של הסביבה, של החברה, לא רוצה להיכנס לפולמיקות, אבל של הדת, דת כזו, דת אחרת, או כאילו הוא פשוט יהיה חירותי. הוא יעשה מה שהוא מרגיש, הוא יפעל לפי נטיות ליבו, לפי הדרייב שעובר דרכו, ולכן הוא גם יהיה מאושר, כי חלק ממה שגורם לאנשים להיות מאושרים זה שהם מסוגלים, שהם פשוט חופשיים, אוקיי? כשאנחנו לא חופשיים, אז זה חלק גדול ממה שגורם לנו להרגיש דיכאון ודכדוך וכל מיני תחושות שמושכות כלפי מטה. אז האדם החירותי הוא פשוט ממש יחווה את החיים מתוך חדווה, מתוך התלהבות, כי הוא יהיה חופשי, הוא יהיה חירותי. אוקיי, מה עוד? האדם בעל התודעה המתחדשת גם יהיה נוכח, הוא יהיה בה כאן ועכשיו. זאת אומרת שכשהוא ידבר איתכם אז הוא יהיה חופשי מחשבונות ומחשבות בזמן שהוא חווה דברים, בזמן שהוא פוגש אנשים, כן? הוא יהיה חופשי מהדברים האלה, הוא יהיה נוכח, הוא יהיה בכאן ועכשיו. הוא יהיה לגמרי שקוע בעונג ובמתנות של הרגע ושל המפגשים שלו ושל החוויות שלו. אוקיי? עכשיו, הוא לא יחשוב רק במונחים של מה שטוב לו. למה? כי הוא מבין שכולנו קשורים.
והוא לכן חייב לדאוג לכלל, לא רק לעצמו. זה לא אומר שהוא צריך לוותר על עצמו, אבל זה אומר שהוא תמיד ישמור קשר עין עם האחרים, עם ה-well-being שלהם, עם טובתם, עם הרווחה שלהם, עם האינטרסים שלהם, אוקיי? הוא לא יעשה דברים כאשר הוא רק רואה את עצמו ואת האינטרסים שלו. זה לא האדם בעל התודעה החדשה. האדם בעל התודעה החדשה הוא יתנהג כמו שהטבע מתנהג, כן? גם העצים דואגים לעצים האחרים ומזינים אותם, וכשיש עץ שהוא פגוע אז הם מזרימים אליו נוטריאנס, מזרימים אליו נוטריאנטים כדי לחזק אותו, כדי לדאוג לו, כן? כל הטבע הוא פועל בצורה של שיתוף פעולה, סוג של רשת כזאת. ויש גם חברות שפועלות ככה, חברות באפריקה למשל, או באמריקה הלטינית, כן? אנשים שהם נחשבים ללא מפותחים כביכול, כן? בחברות לא מפותחות, לא מודרניות, אז החברות זה קהילות שממש חיות בשיתוף פעולה ובערבות, ובאופן טבעי זה חלק מהתרבות שלהם, הם לא מתאמצים בשביל זה. אוקיי, הוא יהיה שמח לשמוע דעות של אחרים, בגלל שהוא מבין שכל אחד הוא למעשה נקודת מבט, שכל אחד הוא פרספקטיבה של הבורא. אוקיי? כל אחד מאיתנו, אנחנו פרספקטיבה של הכלל הגדול, כן? של הבורא. הבורא כביכול התפצל לאין ספור צורות וצבעים וחלקים, כדי לחוות דרכנו, דרך כל אחד מאיתנו, איזה פיסת מציאות מסוימת. ולכן, דרך כל אחד מאיתנו עובר כוח חיים שהוא ייחודי לו. אפילו, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל גם בשלג, כל פתית שלג יש לו את הצורה שלו. יש לו את הייחודיות שלו, את החותמת שלו. הכל שונה, כולנו שונים. כל דבר פה שונה, כי כל אחד הוא פרספקטיבה שונה של הבורא. ולכן האדם בעל התודעה המתחדשת, הוא יקבל בברכה דעות של אחרות, הוא ירצה להשכיל מהם, להבין, לחקור אותם, להתעמק בהם, כדי להעשיר את עצמו. אוקיי. ברובד הנשמתי, האדם בעל התודעה המתחדשת הוא אדם שקיבל החלטה, שקיבל על עצמו לעבור מסלול הכשרה בגלגול הזה, בעת הזו. זאת אומרת שאנשים שהם בעלי תודעה מתחדשת, זה אנשים שרכשו את התודעה הזאת, או באופן ישיר דרך החיים שהם חוו, או דרך השושלות שלהם, הם רכשו את היכולת לעלות לתודעה הזו, התודעה המתחדשת. אוקיי? אז זה משהו שהם לקחו על עצמם, והם עברו הכשרה, כמו שאמרתי, שהיא בדרך כלל לא פשוטה, שגרמה להם לפתוח את האופקים, להיות פחות בשיפוטיות, לרצות להתקדם, לרצות להתגבר על משוכות, לרצות לפתור דברים, להתמלא בחמלה כלפי אחרים. כן, כל אחד עבר דברים כאלה ואחרים, כדי להיות מסוגל להיות החלוצים בדרך הזאת של להוביל את האחרים לתודעה המתחדשת.
הם לקחו על עצמם להיות השינוי שהם רוצים לראות בעולם, ולהאיר לאחרים את הדרך, אוקיי? אז זה דבר שמחליטים אותו לפני שבאים לפה, כי זה ממש מסלול חיים, זה מחייב מסלול חיים מאוד מאוד מסוים. אני רק רוצה לשתות רגע. אוקיי, האדם בעל התודעה המתחדשת גם מייחס ערך לדברים, לא לפי המותג שלהם, לא לפי העטיפה, לא לפי הנראות, אלא לפי הערך הפנימי, הנקי, האמיתי. מה שקורה זה שאנחנו חיים בעולם שהוא מאוד שם את הדגש על הנראות. זאת אומרת, רוצים לעשות רושם, כן, שיהיה משרד מאוד מפואר, בית מאוד מפואר, כל זה כדי ליצור איזשהו פאסון. אוקיי? למשל, חברות מסוימות, הרוב החברות, בוא נגיד, רוצות שיהיו להם משרדים מאוד יפים, כי זה מקנה להם כביכול אמינות. ולפעמים יש חברות שבאמת אין שום דבר ממשי דרך המוצר או השירות שלהם. אבל הם מצליחים למשוך אנשים אליהם בזכות הנראות הזאת שהם משקיעים את הרוב בה. אז האדם בעל התודעה המתחדשת לא ייפול בפח הזה, הוא יזהה מאוד בבירור מה המשקל שיש לתת לעטיפה ומה המשקל שיש לתת למהות של השירות או של המוצר. וזה מביא אותנו לנקודה 16. אוקיי. אז האדם בעל התודעה המתחדשת בא לתקופה הזאת לא במקרה, כי אנחנו בתקופה בה מתרחש מהפך תודעתי. המהפך התודעתי הזה הוא יכול לקרות ברחמים, אם הוא יקרה על ידי שינוי פנימי, רוחני, תודעתי, או הוא יכול לקרות בדינים אם הוא יקרה דרך החומר. אז האדם בעל התודעה המתחדשת הוא למעשה אדם שמביא את השינוי התודעתי הגלובלי דרך הרחמים. אוקיי? זה התפקיד שלו בעת הזאת. ולכן ככל שנהיה יותר, ככל שיותר מאיתנו יתעוררו לתפקיד שלהם, ככה נוכל להאיץ את הקצב של המהפך הזה ברחמים ונמנע את התרחשותו בדינים. אוקיי. האדם בתודעה המתחדשת יעמוד במילה שלו. הוא ידע את הערך של המילה שלו כלפי עצמו וכלפי אחרים, וככה הוא ישמור על הכבוד ועל האמינות שלו, וגם על הכבוד של האחרים כמובן. אני פעם עשיתי סדנה, עשיתי כאילו כל המסלול למעשה של הסדנאות של מקום שנקרא Landmark Education, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, ואני זוכרת שבמשך 3 ימים, כאילו סדנת הבסיס שלהם, זה היה 3 ימים שבהם דיברו על מה? על לעמוד במילה שלך. 3 ימים, רק על הדבר הזה. ולי זה היה נראה כאילו מובן מאליו שצריך לעמוד במילה שלנו, כן? וכאילו לא הבנתי מה הם טוחנים שם כל כך הרבה. אבל מסתבר שזה לא מובן באמת להרבה מאוד אנשים, הבנתי את זה עם השנים. ולמעשה, כשאנחנו עומדים במילה שלנו, אז זה ממש סוג של בסיס לכבד את עצמנו. בן אדם שהוא לא עומד במילה שלו, הוא לא מכבד את עצמו, הוא לא מכבד את האחרים, וגם לא מכבדים אותו. כי לא מתייחסים אליו ברצינות. אי אפשר לסמוך עליו. אי אפשר לסמוך על ההבטחות שלו,
הוא כמו ילד, אוקיי? אז לכן האדם בא לתודעה המתחדשת, יהיה לו מאוד ברור שיש לו אינטגריטי, ושאם הוא אומר משהו, אז הוא עושה את זה. ואם הוא לא יכול לעשות את זה, אז הוא מיידע, הוא מתקשר את זה, הוא מתקן, הוא מוצא פתרון, אוקיי? הוא לא פשוט מתעלם מהמילה שלו. זה לא יהיה הסרט, זה לא יהיה הסרט הזה. אוקיי, הוא ישים לב לכל מה שהוא אומר ועושה. כן, אז במסגרת הזאת באמת של לשים לב למילה שלו, הוא ישים לב לכל מה שהוא אומר וכל מה שהוא עושה. למה? כי הוא מבין שהוא חי ביקום שמופעל על ידי חוקיות מאוד מדויקת. והוא יודע שכל מה שהוא אומר וכל מה שהוא עושה בעל השפעה. והוא יודע שהוא יפגוש את כל מה שהוא אומר והוא עושה, איך אומרים? sooner or later, כן? כאילו בשלב זה או אחר הוא ייפגש עם הדברים שהוא עושה. ולכן זה חשוב לו ממש להיות במודעות למה שהוא אומר, לאיך שהוא אומר את הדברים, לאיך שזה משפיע על האחרים, וגם למה שהוא עושה. זאת אומרת שכל פעם שהוא יגיד משהו, הוא לא רק יפלוט מה שהוא רוצה להגיד, אלא הוא גם יחשוב על איך זה מתקבל אצל האחר, איך זה ישפיע עליו, מה יהיו ההשלכות של הדברים שלו על האחר. יש לכם עוד קצת סבלנות ככה להמשיך? טוב, אז כן, הוא יכעס פחות, הרבה פחות, והוא ייפגע הרבה פחות גם. כי הוא יראה כל אדם שעושה לו משהו כשליח. הוא יבין שכל אדם אני קצת דיברתי מקודם על הנושא הזה בנקודה אחרת, אז אני לא ארחיב פה. אבל זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי זה יוריד המון מתח והמון כאב לב, כן? לדעת שהאנשים או האירועים זה רק שליחים כדי לקדם אותנו בהתפתחות שלנו בכיוון שאנחנו צריכים להתקדם בו. מה עוד? הוא יהיה יותר קרוב לבורא. וכי למה? כי הוא יהיה קרוב יותר לכותב האלוקי שבתוכו. לכן הוא יראה יותר את האלוקות בכל דבר. אוקיי? מה שקורה זה שכשאדם הוא מתנהג יותר ויותר לפי מידות הבורא, כן? של טוב וכבוד ונתינה ועזרה ושמירה ועין טובה ושמירה על הלשון וכו', אז הוא עולה והוא מתקרב לבורא. וככל שאדם עולה ומתקרב לבורא, אז הוא גם, יש לו גם יותר בהירות, הוא יותר רואה את הבורא בכל דבר, בכל מקום. כי כל המציאות למעשה היא התגלמות של הבורא, כמו שאמרתי מקודם, על פי הקבלה היא התפצלות, כן? כאילו הבורא התפצל לחלקים, וכל המציאות כולה היא למעשה הבורא. אז ככל שאדם עולה ומתקרב לבורא, יש לו פחות מסכים שמסתירים לו את הבורא, כי כל העולם הזה הוא מכוסה על ידי כיסויים שמכסים את האלוהות. אוקיי? אז ככל שאדם מתקרב לבורא, הוא מסיר יותר ויותר מסכים, והוא יותר מתקרב ונוגע באלוהות שיש בכל. וזה מביא אותי לנקודה אחרת שרשמתי יותר למטה, שהוא יראה את האלוקי בכל דבר ובכל אדם, והוא יתייחס לאנשים מהמקום הזה, הוא יראה את האלוקי שבאחר, כן? הוא יראה את האלוהות שבו, ולכן הוא יתייחס לאחרים עם הרבה יותר יראת כבוד, עם הרבה יותר עדינות, הרבה יותר טוב לב, אוקיי? כי הוא יראה את האלוהות שבאדם ובכל.
אוקיי, איפה אנחנו הגענו עכשיו? אוקיי. הכיסויים שמכסים את האור האלוקי ילכו ויתמעטו, לכן הטבע גם יופיע יותר ויותר כהתגלמות האלוקות ממש. אוקיי, זאת אומרת כמו שאמרתי, הכיסויים הולכים ומתמעטים, ולכן גם הוא מתחיל להבין שהטבע זה לא מה שאנחנו חושבים, שזו ממש ממלכה שלמה. דרך אגב, על פי הקבלה, העולם הזה נקרא מלכות. אוקיי? יש 4 עולמות שהם במקביל, והעולם שלנו הוא נחשב כאילו, יש 4 עולמות, הכוונה לעולם העשייה, הבריאה, היצירה והאצילות, אבל לא, אני התכוונתי מבחינת הספירות, כן? אנחנו בספירת המלכות. זאת אומרת שיש פה מלכות, אבל היא מכוסה. והתפקיד שלנו זה באמת להסיר את הכיסויים כדי לחשוף את האור המלכותי שמפעיל ומקיים את כל העולם הזה, את כל הבריאה הזאת. אז כן, ודרך אגב, טבע ואלוקים, אני חושבת שזה אותו מספר, זו אותה גמטריה. כן? כי למעשה כל הבריאה זה האלוקות, כמו שאמרנו מקודם. אז לכן הוא יראה את הטבע בצורה אחרת. הוא יראה יותר את החוכמה של בעלי חיים והאור האלוקי שמקיים אותם. הוא לא יאמין אלא יראה וידע שהאדמה היא אורגניזם חי. כן, הרבה פעמים אומרים עם האדמה וזה וזה, אז הוא ממש יראה את התודעה, את החיות, את החיים שיש באדמה. אוקיי? הדברים כאילו יתגלו לאט לאט יותר ויותר. הוא יעשה סמינרים וריטריטים בטבע ויבקש מהטבע ללמד אותו. הוא יבקש ללמוד מהעצים, מהפטריות, מהצמחים, מבעלי החיים, מהחרקים, כן? כל אחד יש לו מה ללמד אותנו. גם הבעל שם טוב כתב הרבה על זה, כן? שאם אדם לא יודע על החיים אז הוא יכול ללמוד מבעלי חיים, אבל זה הרבה מעבר לזה. כאילו בעלי החיים, כל אחד מהם הוא מביא איתו, הוא תורם לעולם, הוא מביא איתו חוכמה, איכויות, אנרגיות, שכולם תורמים לחיים בעולם הזה, בפלנטה הזאת. וזה מה שהילדים ילמדו בראש ובראשונה. הם ילמדו את החוכמה, את ההתנהגות, את הערכים של הטבע. האדם גם יחזור לחיות לפי קצב הטבע, הוא יקום מוקדם, הוא ילך לישון מוקדם, הוא יחיה לפי הקצב של הירח, של הכוכבים, כן? הוא יהיה בסנכרון איתם, הוא לא יהיה מנותק. אנחנו חיים בחברה שהיא מנתקת אותנו מהטבע לגמרי, גם אם אנחנו הולכים פה ושם בסופי שבוע לאיזה טיול או לשחות בים, זה לא נקרא ממש להיות חלק מהטבע. אנחנו חלק מהטבע, הוציאו אותנו משם, שמו אותנו בתוך בטוניאדה, כן? בתוך בתים וכו', אבל מי שישן בחוץ מרגיש שזה אחרת כשאנחנו ישנים בחוץ, או כשאנחנו ישנים בחושה או משהו כזה שהוא מעץ או מבמבוק ושנותן לנו קרבה עם הטבע. פתאום אנחנו נושמים אחרת, אנחנו מרגישים אחרת, כי אנחנו חלק מהטבע, והאדם בעל התודעה המתחדשת יחזור להיות חלק הרבה יותר אינטגרלי מהטבע. הוא גם ילמד לתקשר עם עולם החי, עם הדומם, עם הצומח, עם תאי הגוף שלו, עם האיברים שלו, עם קהילות טריליוני הבקטריות שעובדות בשבילנו ושנמצאים בגופנו, כן? אנחנו יותר בקטריות מאשר תאים, אם אתם יודעים את זה. הוא גם ילמד לתקשר עם העולם הבלתי נראה. זאת אומרת, ממש ייפתחו ערוצי תקשורת
חדשים שאנחנו לא מכירים. והוא ילמד אפילו שפות אחרות, כמו שפת הציפורים. אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל למשל החיטה, מתי היא מתחילה לצאת באביב? רק אחרי שציפורים משמיעים קולות מסוימים, שזה למעשה תדרים מסוימים. אוקיי? כל הטבע חי בסימביוזה, הכל שזור אחד בשני, הכל מתקשר אחד עם השני, הכל בשיתוף פעולה. אז אנחנו נלמד את השפות האלה. והשפות האלה הן גם מביאות איכויות איתן. אז אנחנו נרכוש את האיכויות האלה. האדם בעל התודעה המתחדשת יהיה משוגע לגוף שלו. לא משנה איך הוא נראה. הוא פשוט יהיה מודע לערך של הבית של הנשמה שלו. הוא יהיה מודע לקסם ולחסד העצומים שיש בגוף ובפעילות שלו. כן, יש לנו גוף שפועל בשבילנו 24/7, שלא מבקש מאיתנו שום דבר. אנחנו אפילו לא יודעים את רוב הפעולות, לא מודעים, לא מכירים, לא שמענו אפילו על רוב הפעולות שמתרחשות בתוך גוף. אפילו החוקרים הכי דגולים לא יודעים בדיוק כל מה שקורה בגוף. רק עוד פעם מצליחים לגלות עוד קצת ועוד קצת. אין סוף חוכמה, אין סוף חסד. והאדם פשוט יחגוג את הגוף שלו. הוא יהיה מאושר, הוא יהיה בפליאה, כי הוא יבין, כאילו תרד לו ההבנה הזאת של הערך של הגוף שלו. ואנחנו תכף מסיימים. עוד 2 נקודות. הוא יהיה הרבה יותר מודע לחסד ולאהבה שיש בבריאה, בחיים וביקום. הוא פשוט יתעורר. הוא יתעורר על עצמו. הוא יתעורר לקסם של החיים. ונקודה 30 ואחרונה. הוא יחזור לחיי שבט, עם הרבה תמיכה, הרבה ביחדנס, הרבה קהילתיות, הרבה מוזיקה, ריקודים, ארוחות משותפות, והוא פשוט יהיה הרבה יותר מאושר, כי הוא יתחבר מחדש לכל העונגים שיש בחיים, שיש בבריאה, והוא יצא מרוץ העכברים שכל כך מכביד על האדם בחברות המודרניות. אז הוא פשוט ימצא בחזרה את הדרך לעצמו ואת הדרך איך קוראים לזה? לאיזון שלו, אוקיי? ולשמחה שבו. אז אני מקווה שנהנתם. אז אם לא אמרתי, שמי פרנסואז מיקאל, כן, לפעמים אני שוכחת. ואתם יכולים למצוא תכנים שלי בערוץ היוטיוב שלי שעל שמי, וגם בפייסבוק, יש לי פייסבוק עסקי, וגם באינסטגרם. ומי שזה מעניין אותו, יש לי קורס על קבלה ופיזיקה, שנקרא מסה קריטית יוצרת מהפך. זה קורס שמראה כיצד ההנחיות של המקובלים הגדולים מכל הזמנים לתקופה הזאת, הן למעשה מבוססות מדע, והן יכולות לאפשר לנו לגרום לכך שהתהליך, שהמהפך התודעתי שבעיצומו יקרה או ימשיך לקרות ברחמים ולא בדינים. אז אם זה מעניין אתכם, יש לי דף נחיתה עם כל הפרטים, אני אשים את כל הכישורים למטה, בקומנטס, כאילו בתגובות, בקבוצה. וזהו, ושיהיה לנו חג שמח, חג סוכות שמח. סוכות זה חג שמלמד אותנו לסמוך, כן, לזכור שהכל הראי בעולם החומרי הזה, אנחנו נצחיים, הנשמה שלנו נצחית, אבל הכל הראי, וזה מלמד אותנו לסמוך, וזה חג ממש נפלא. אז שולחת הרבה אהבה והרבה שמחה, ושנשתמע בקרוב, בעוד שבועיים.
בעוד שבועיים אני אביא כנראה מרצה או מרצה אורח, כאילו מישהו שאני אראיין אותו, אני אנסה להביא מישהו בנושא של תקשורת עם בעלי חיים. אז אם זה מעניין אתכם, stay tuned, להתראות.